אני רוצה להגיד לך, מצד מסוים, אני יכול להבין מה שאומר. גם אני יכול להבין מה שאומר. עכשיו בוא נסתכל. בוא נניח שמה שאתה אומר זה נכון. אני רוצה לשאול שאלה אחרת. ואני רוצה לתת לך נקודת התבוננות כרובוט. בסדר? נסתכל. מה שאתה אומר לי עכשיו, בעיניי אתה מבין את מה שאתה אומר לי. זאת אומרת, שאתה אומר לי, לא משנה מה אמרת לי, יש לי בחירה, אין לי בחירה, אני עם שכל, בלי שכל, אני רובוט, אני בן אדם, לא אכפת לי. רגע, כשאתה מדבר איתנו, אתה לא מבין מה שאתה אומר? אני לא מבין את השאלה שלך. לא, שאלתי שאלה אחרת. אני לא יודע. תקשיב, אני רוצה להסביר לך משהו, אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיב שנייה. בוא נניח, מה אתה חושב שאני מנסה? שאני מנסה לגרום לאנשים להגיע למצב כזה, לדוגמה? מה אתה חושב שאני מנסה? אני חושב שבעיקר אתה מנסה לגרום להם להרגיש טוב. אני לא כל כך יודע מה אני מנסה, אבל בוא נניח שאני מנסה משהו. כמותית זה נראה שיש לי מטרה, לגרום להם להרגיש טוב. לא, והמצב שלך מוגדר כטוב? יש לך חוויית שינוי חווייתי בין טוב לרע? לא, אין לך לב טוב לרע. שום לב טוב לרע. אוקיי, אז אתה חושב שאני רוצה להביא אנשים במצב שלך? דרך אגב אולי, אם אתה פינוקיו, פינוקיו גם היה לו חזון להפוך להיות בן אדם. אולי המטרה שלך כרובוט זה לנסות להפוך להיות אנושי. אני חושב שיש משהו להיות אנשים. זה לא עולה כמטרה הרביעה. תקשיב, ואם תהיה אנושי, זה יהיה פחות טוב עבורך. מה? אם תהיה אנושי, זה יהיה פחות טוב עבורך. לא, אז למה שאני תבין משהו? בוא, אני רוצה להציג לך משהו מסוים, תסתכל. אתה מציג מצב, אני רוצה לעשות לך, לתת לך עוד איזה כיוון. קודם כל, מבחינתי, אם אתה אומר אני, קודם כל נגיד על הקטע של הבחירה. בן אדם שהוא בחוויה של 0% בחירה, הוא לא יכול לחוות את הקיום שלו. אפילו לא כרובוט. אפילו הוא לא יודע להגיד אני ולא אני. כאילו אין אני ולא... אני חווה את הקיום שלי כרובוט. מה? אני חווה את עצמי רק דברים פיצוניים. לא, תקשיב, יש משהו שמתפספס פה. אם אתה חווה משהו, אז ברור שאתה חווה את הקיום שלך, זה בטוח ב-100%. זה כמו שאני אומר לך, שאתה אומר אני, למה אתה מתכוון? למה שהוא חושב שזה אני. אבל אם הרובוט מצליח לחשוב הוא, זה אומר שהוא בטוח חושב אני. אי אפשר לחשוב הוא בלי לחשוב אני. הוא חושב הוא, הרובוט חושב הוא, כי זה בהחלט שם לו איזה תוכנה בפנים שעשה את זה. אין לי בעיה, אבל כשהוא חושב הוא, המשמעות של זה זה שהוא חושב, אני חושב שהוא. אי אפשר לחשוב משהו בלי לחשוב אני קודם. אי אפשר להגיד שמש בלי להגיד אני. הוא לא חושב, הוא סתם ברזל. הרובוט הוא סתם ברזל. לא, אין לי בעיה. אז תגיד שהוא לא חושב גם על מישהו אחר. תראה, כשאני שאלתי אותך, כשאתה אומר אני, למה אתה מתכוון, אתה לא אמרת, אני לא חושב על המילה אני. אתה אמרת, אני חושב למה שאתה מתכוון אני. נכון? אתה כרובוט אמרת שאתה בראש שלך, כשאתה אומר אני, אתה מתכוון אתה שאתה חושב אני. הרוב הוא שאם עוברות לך מחשבות כלשהן, לא משנה מה אנחנו... כל מחשבות שהן שלי בעצם. לא משנה איזה מחשבות. אוקיי. יש מכניזם, הנה כיסא. בוא נניח שיש לו מחשבות. כן. אם יש לו מחשבות, נניח שהכיסא הזה אין לו תודעה, והוא כל יום חושב רק על התמונה. אז יש לו תודעה. לא משנה מה הוא חושב. תקח את האנלוגיה של הכיסא. אני מעביר עם איזה מיקרופון, אני יושב בכיסא איזה מיקרופון, ברמקול, ואני מדבר איתך דרך הכיסא. אתה חושב שהכיסא הוא יצור חי, ואני בעצם אומר את הכל מבחוץ. לא, זה בסדר, אנחנו מסכימים. גם רובוט פועל ככה. כן. נכון, אבל אנחנו מדברים עכשיו עליך. אתה לא אמרת הרובוט, אתה לא אמרת... אתה מדבר עם עליי הכיסא ועם עליי איזה שם. תקשיב, תקשיב. חמד הכיסא. על מי שאתה רוצה. אוקיי. בוא נניח... תבין משהו, אם באמת, תקשיב, אם אתה חווה משהו, משהו, לא משנה מה אתה חווה, אתה חווה שאתה כיסא, או אתה חווה שאתה רובוט, או אתה חווה שאתה זה שמפעיל את הרובוט, או אתה חווה שאתה שניהם, לא משנה. אם יש חוויה, יש חיסרון, בעיקרון. לא משנה איזה חוויה. אם יש חוויה, יש אני. לא משנה מי הוא אני. לא, אין אני, מבחינתי שכח. אין אני, יש חוויה, יש חוויה, חוויה זה אני. בעלת משמעות, חוויה שאת...
אם ישות מבינה משהו, פירושו שיש משהו שהיא לא חושבת עליו, באותו רגע פירושו שיש לה חיסרון, לא משנה לי מה. נניח שהכיסא חושב רק על השמש, כל יום שמש, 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 לא משנה, זה אומר שהישות כישות יש לה חיסרון, היא לא חובה, היא לא חושבת על משהו אחר. עכשיו, אני רק אחד רוצה להגיד לך משהו. מבחינתי, כל מה שאתה מדבר, בין אם זה נכון, בין אם זה לא נכון, לא משנה, בוא נניח שזה נכון, זה הכל דיבורים בשכל. כאילו, אתה מבין את מה שאתה אומר. אז בוא נגיע לתתודה, שהתחלנו איתו את השיחה. איפה היינו? אוקיי, אני לא יודע מה זה תתודה. לא, קודם אמרנו, בוא נסכים על המטרה הסופית. אני רוצה לכבד את המילים לגמרי, ונתחיל לדבר במישור אחר לגמרי. אני לא יודע מה זה לדבר במישור בלי מילים. נדבר, פירושו נגדיר. נגדיר זה עם מילים. רוצה לי. אני רוצה להסביר לך, אני רוצה להסביר לך משהו, מה אני, למה אני, למה המשורר מתכוון, אם הוא מתכוון. כל מה שאני מדבר, אני עכשיו נגיד שאני כותב באתר, נגיד בספר, אני כותב, בן אדם צריך להיות גם ניטרלי וגם שיפוטי, כדוגמה. עכשיו, מבחינתי, זה לא האמת. זאת אומרת, זה לא מה שאני באמת. אני מבחינתי ברמה האישית, זה בכלל לא משנה אם זה שיפוטי או ניטרלי. יש, כאילו, יש פה שני דברים שקורים. יש את מה אנחנו מדברים, ויש מה באמת קורה. מה באמת קורה? לא יודע. והדיבורים, אני לא מנסה, כאילו, אני מעולם לא אמרתי, ואני גם לעולם לא אומר, ואני גם לעולם לא יכול לומר, את הדבר שאליו אני רוצה שמישהו יגיע, בסדר? ולא רק, משום שגם אני לא יודע לאיפה אני רוצה שאתה תגיע. גם אני לא יודע לאיפה אני רוצה שתגיע. ואם אני יודע לאיפה אני רוצה שתגיע, אני רוצה שתגיע ללא יודע. עכשיו, מה זה לא יודע? מה זה לא יודע? זה, אני אגיד, הנה, אמרנו, אז הנה אני אמרתי לך שאני רוצה שתגיע ללא יודע. אבל זה לא נכון, זה לא לא יודע, זה לא לא יודע, זה לא אני רובוט, זה לא אני לא רובוט, זה לא יש לי בחירה, זה לא אין לי בחירה. זה חוויה שאתה באמת לא יודע שום דבר. זה לא, אני לא יודע שום דבר, זה משהו אחר. עכשיו, כל מה שאני מדבר, כל מה שאני מדבר זה לא ממש ברור איך זה קורה. כמו שלא ממש ברור איך מכלום יש שולחן. הנה, השולחן הזה, תבדוק מה הוא כלום בסוף. צמצם אותו מקום וזמן, הגעת לכלום, אז הנה השולחן, אבל זה כלום, איך מסתדר? עכשיו, לא ממש ברור לי איך אני מדבר איתך. גם לא ברור לי איך אני יודע שאני קיים, גם לא ברור לי למה אני רוצה דברים, לא ברור לי. אבל מהצד שברור לי, כאילו לא, גם כשברור לי, לא ברור לי איך ברור לי. כי אני לא מבין איך מכלום נהיה משהו, לא מבין. אבל מהצד מהחלק שכן יהיה ברור לי איכשהו, איכשהו זה ברור לי, אוקיי? רגע, ומצד שני, כשאני אומר לא ברור לי, יש גם את ההיפוך. גם לא אכפת לי בכלל איך. כאילו, גם אין לי שאלה, איך הנה ככה וזהו, אין לי גם את השאלה, אפילו אומר, רגע, מה השאלה, אבל זה בכלל אחד, זה בכלל, כאילו, גם זה לא ברור לי איך, וגם לא, גם אין לי את השאלה איך. יש את שני הצדדים. אבל מה שאני מנסה לומר, שכל הדיבורים, כל התיאוריות שאנחנו מדברים, יש בחירה, אין בחירה, תהיה ניטרלית, תהיה שיפוטית, תהיה פה, תהיה שם, זה הכל. לא התכלית הסופית שאני מכוון אליה, שבן אדם, אני רוצה להביא את הבן אדם למקום שהוא לא ידע כלום. עכשיו, המקום שאתה לא יודע כלום, אז אם שואלים אותך לדוגמה משהו, נגיד, לא משנה באיזה נושא, אז קודם כל אתה לא יודע כלום. קודם כל אתה לא יודע כלום. מה פירוש לא יודע כלום? אתה לא הבן את השאלה, ואתה לא יודע לתת תשובה. וגם מה שאני אומר עכשיו, גם זה לא נכון. כי בתוך הלא יודע כלום, אני יכול גם לדעת את השאלה, וגם את התשובה, וגם לדעת, וגם לדעת בו זמנית את שניהם. אבל רעיון הוא שכשאני שואל מישהו משהו, הוא מתחיל לתת לי תשובות הגיוניות, אם הוא מבין את מה שהוא אומר, אז הוא לא מבין את מה שאני רוצה שהוא יבין. אם אני רוצה, אז הוא לא מבין את מה שאני רוצה. אתה מבין? כיוון שאתה מבין מה אני אומר? עכשיו כאילו, אני מודע לעצמי, אני לא מודע לעצמי, זה הכל ידיעות. כשאני אומר זה אחד, אני לא באמת מתכוון שזה אחד. לא? אני מתכוון להגיד, זה צורה של לומר, אני לא יודע. תבין? או אי אפשר... אני יכולתי לענות לך לכל השאלות, לא יודע. השאלה היא מה האמת שלך. בחרתי לענות דברים שחצים לי בראש כרגע כמעט מקרית. יכולת לשאול אותי בהזדמנות אחרת. השאלה היא מה האמת שלך. השאלה היא מה האמת שלך. יכולתי באותה, בהזדמנות אחרת, לשאול אותי את אותה שאלה. אולי הייתי עונה לך... משהו אחר לגמרי. תקשיב, אני שואל עוד פעם, השאלה היא מה האמת שלך?
חושב שיש לי אמת. מה אתה חווה? זאת השאלה. לא, תקשיב, גם כשאתה אומר אני לא חושב, תקשיב, כשאתה אומר אני לא חושב שיש לי אמת, אמרת את האמת שלך. אי אפשר להתחמק. כשאני אומר למישהו מה אתה חווה, הוא אומר אני לא חווה, הוא בעצם אומר אני חווה שאין לי חוויה. זה לא לא יודע, אז אני חווה אחדות. אז לא, זו שאלה מה הרגשה הפנימית שלי בזמן שאני אומר לך את זה. יכול שאני אענה לך בצורה מילולית מסוימת, ככה בחרתי לענות לך. זה לא אומר שזאת הרגשה הפנימית שלי. כמו שאתה אמרת, שאתה כותב בספר לפעמים ניטרלי או לא ניטרלי, אבל לא זה באמת, אז אני לפעמים עונה לך בתשובות מסוימות. אבל אם תנסה להתחבר למקום, הבנתי, אם תנסה להתחבר למקום הכי עמוק, אם אני אעשה למקום הכי עמוק, אני בכלל לא יכול לדבר איתך. למה לא? אני לא חושב שיש שם בכלל אפשרות לדיבור. אוקיי, ולמה אין אפשרות לדיבור? כי זה אחד, אין שם שפה, אין שם אפילו מחשבות. נו? נראה לי. זו התחושה שלי, כן. זה לדעתי מה שקורה אצלי לדוגמה, לא פעמים, כשאני מנסה לעשות, יש את ה... יכול להיות שאני לא יודע, אני מדבר עליי כרגע, מהתחושה שלי משהו... איך שתפס את הדברים, אני מדבר עליי, אני לא יודע עוד. ככה לפעמים אני מרגיש שאני עושה את ההפרדה בין אחדות ונפרדות. ככה אתה מרגיש, אתה עושה? כשאני אומר, במקום מסוים שם אני ככה, ובמקום אחר אני ככה. אני עושה הפרדה כאילו בין האחדות ונפרדות. ככה אני מרגיש כשאני איזה. ואז אני מרגיש שזה לא באמת זה אמיתי. זאת אומרת, אתה לוקח את מה שהוא אומר, ואתה אומר שמבחינתך זה לא אמיתי. איך שהוא הציג את זה, איך שהוא הציג את זה, איך שאתה מבין את מה שהוא הציג את זה. אז תסתכל, מה אתה אמרת? אתה אמרת במקום, אתה אמרת שכשאתה מחובר למקום העמוק ביותר בתוכך, אז אתה נגיד לא יכול לדבר. משהו כזה. אין לי רצון לדבר, אני לא יכול לדבר, אני באפס מחשבות. יפה, אוקיי, אז בוא אני אתן לך נקודת מבט. בסדר, אני אדע לך נקודת מבט. יכול להיות שאין לך בחיר, אבל שאני מדבר לקיר, זה לא משנה כל כך. בואי נתן לך בכל זאת נקודת מבט. רגע, מבחינתי גם אתה לא קיים. למה לא קיים? אתה ואני זה אותו דבר, אנחנו נובעים אותו שורש. לא, נובעים אותו שורש, זה לא אומר שאנחנו אותו דבר. נובעים אותו שורש. לא יודע, כיסא, השולחן, נשואים אותו דבר, אבל הם לא אותו דבר. במהות, לא במהות. במהות אתה לא אותו דבר. מצד אחד הם מצד מסוים הם אותו דבר, מצד אחד הם לא אותו דבר. כי מהצד הזה שאתה מדבר איתו כרגע, מהצד הזה שאתם כן לא אותו דבר. כי אם מצד הזה שאתם אותו דבר, אז למה לדבר? כאילו מה אתה? בוא אני אתן לך נקודה להתבוננות. אני רוצה להגיד לך מה בעיניי יש אחרי הלא יודע. כאילו יש אתה לא יודע, ויש אחריו עוד משהו. כי בתכלס, הנה אנחנו מדברים על הלא יודע. למה אמרתי לפני שנייה שאני לא יכול לדבר על מה שאני רוצה? הנה, מדברים, הנה לא יודע, אבל אנחנו אפילו מדברים על זה, שכשלא יודעים לא אומרים שום דבר, אפילו מדברים על זה. אני רוצה להסביר את נקודת המבט שלי. בעיקרון, אחרי הלא יודע יש עוד משהו. זאת אומרת, יש את היודע, יש את הלא יודע, ויש את המקום שהם מתאחדים. ששם כן לדוגמה אפשר לדבר.